זיקוקים, השמיים שלך צמאים לזיקוקים. כך הם תיעדו את עצמם יחד בסרטון האחרון. הייתה מסיבה? טיל. זוג יפה, זריחה יפה, וברקע מתח רקטות. הם חשבו שזה נגמר, אבל שניות לאחר מכן מצאו את עצמם נמלטים על נפשם ממחבלים שמרססים בנשק אוטומטי. זה היה ממש שנייה לפני שכל הטירוף התחיל. בשניות רץ איש הבטחה לעברנו והוא צורח, או שאתם רצים ונשארים בחיים, או שאתם נשארים כאן ואין אתכם. הוא תפס לי את היד ורצנו והיה פשוט ירי על אוטומט, צרורות. את כמה מרגעי האימה של סוף המסיבה ברגעים שבהם בילתה עם בן זוגה דוד נאמן זכרו לברכה, נועם הצליחה לתעד. בדרך את גם כאילו, את רצה, את רואה בצדדים עוד כאלה שנופלים. זה סרט שאת לא חולמת להיות בו. נעמדנו שבין שתי המחולות עם עוד קבוצת אנשים. התחלנו לשמוע את הירי מתקרב, ובשלב מסוים כולנו נכנסנו לתוך המחולה. הורדנו את הראשים, היה ירי ללא הפסקה, וטלפונים שמצלצלים של אנשים שפשוט ברחו ושאירו אותם שם, וזה פחד מוות. בא לך פשוט שהטלפון יפסיק לצלצל, בא לך שהשעון מעורר הזה יפסיק לצלצל. את יושבת שם בלחץ שהם רק לא ישמעו פיפס, כי את יושבת על זבל. ואז אחת הבנות צועקת, הם קלטו אותי. באותו רגע, דוד פשוט תופס אותי וזורק אותי הכי אחורה שאפשר, ואומר לי, תיכנסי הכי בפנים שאת יכולה ותתחבי. לאט לאט אנחנו שומעים אותם מתקרבים. אני בזמן הזה שולחת לאחותי, הם מתקרבים אלינו, אני כאילו, אנחנו מוקפים. בבקשה שכוח יגיע. עדי, בבקשה. עדי, בבקשה, בבקשה שבו כבר, בבקשה. אז הם נכנסו. אני התחבאתי מתחת לקרטון וזרקתי על עצמי שקיות זבל. ירי ראשון שמעתי על הוואקבר, ופה מטורף, בית החבר שלי. את הבן זוג שלי שחשבתי שיהיה הבעל שלי. שמעתי אותו פשוט לא מצליח לנשום. דוד מת! דוד מת! ואז התחיל מתח יריות פשוט, והרגשתי פשוט שריפה. זה שריפה בצד השמאלי של האגן. פגע בי כדור שלמזלי נכנס ויצא. אני ניסיתי לשמור על הכי שקט שאפשר גם כשירו בי, ואני פשוט הייתי בנשימות רק כדי להרגיע את עצמי ולא לעשות רעש כדי שלא יקלטו שאני עדיין בחיים. עדי, אני שוכבת בתוך מחולה על זבל ממש בפנים, וירו בי ברגל באגן. אני לא יכולה לזוז. אני לא רואה כלום. אנחנו פוגשים אותה בבית החולים לניאדו שבנתניה, בדרך לעוד ניתוח מורכב. עדיין לא מאמינה ששרדה את התופת. עדיין לא מאמינה שדוד איננו. באחד מימי האשפוז הגיעו לבקר אותה הבעלים של תכשיק, רשת חנויות תכשיטים לחברה החרדית. אנחנו, יש לנו חנות תכשיטים גם. והכנו לך משהו קטן. היי. משהו קטן, קצת להקל על הכאב. להשתתף בצער שלך. וואו. אתן מנימות. משהו קטן מהלב. שהוא יהיה על הלב שלך, שיהיה הכי קרוב שאפשר. נשים לך אותו? בוודאי. אני רוצה שזה יהיה מחר איתי בניתוח. ראית מה כתוב על השרשרת? תשמור עליי מלמעלה. כן. בטוחה שאני שומר עליי מלמעלה. אני מרגישה אותו איתי בכל צד. היי, תרגישי טוב. תהיי חזקה. בעזרת השם, זה הכי חשוב. שהניתוח יצליח. בעלי הרשת ממש לא רוצים פרסום לעסק או קרדיט לעצמם. הם רק מבקשים להגיע לכל משפחה שכולה ולנחם אותה בשרשרת וטיליון בחריטה אישית, ועליו דיוקן פניו של בן המשפחה שנרצח או נפל.
כששמענו בבוקר ביום שבת את כל הבלגן, אני שלחתי לו הודעה קטנה. דור, רק תסמס לי שאתה בסדר, וראיתי קו אחד. הקו אחד הזה עשה לי לא טוב. ואז הבנו שאנחנו לא שומעים ממנו ביום שבת, ולא שומעים ממנו ביום שני, ולא ביום ראשון, ולא... פתחנו קבוצת הורים של גולני, עם כל החברים שלו, והתחלנו לקבל משם טפטופים על כל אמא שמודיעה, שהודיעו לה שהבן שלה נהרג. אחד אחרי השני. בעצם... אנחנו שמענו אחר כך בדיעבד מהמפקדים שהוא פשוט מודם נלחמו שם בנחל עוז. נלחמו עד הכדור האחרון. וכך, כשגלית קמה בשבוע שעבר מהשיבה על בנה הבכור דור, לוחם גולני שנפל בנחל עוז, חיכו גם לה נציגים מטעם הרשת ובידם התכשיט שיהיה מעכשיו זיכרון אהוב. עצמי משתתף בכאב שלכם. היה לך משהו קטן. ככה ש... זה מה, בשבילי או בשביל המשפחה? בשבילך. אוי. מה תמונה שלך? באמת גיבור שלך. תרגישי אותו תמיד קרוב ללב שלך. את יודעת, באמת השבוע שזה קרה, אני אמרתי שאני רוצה ללכת לעשות שרשרת עם לב ולשים תמונה שלו. נשאר לנו לראות את התמונות שלו, את הסרטונים שלו. זה נוגע בלב של כולנו, ואנחנו רוצים לעודד את ההורים ואת המשפחות, אז אנחנו מעניקים להם שרשרת, אנחנו אורזים את זה, יש פה זה, ואחר כך זה יוצא למשפחות. כמה כאלה כבר עשיתם מאז תחילת המלחמה? כבר עשינו כמה מאות. המטרה היא להגיע לכל מי שרוצה.